שלום לכולם, אנחנו כאן היום כדי באמת לצלול קצת לעומק. המקורות סביב הפרשה של קולין בלינגר, הדמות של מירנדה סינגס, כן? כן, פרשה סופר מורכבת, סוערת, ויש לנו באמת הרבה חומרים, ניתוחים מתקדמים, תמלולים מערוצי יוטיוב שונים שניסו להבין מה קרה שם. בדיוק. עדויות, פרשנויות, המטרה שלנו היא באמת לזקק מכל זה את הנקודות החשובות. כלומר, מה ההאשמות המרכזיות שעולות? מי הדמויות שמעורבות פה? וגם איזה נקודות מבט שונות או אפילו סותרות עולות מהחומרים האלה. ומה אולי ההשלכות היותר רחבות של כל הסיפור הזה. נכון, במיוחד בכל מה שקשור ליחסים האלה בין יוצרי תוכן לקהל, בעיקר לקהל צעיר. אז מאיפה מתחילים? מה הליבה של הטענות נגד בלינגר עצמה? אז ככה, מה שעולה מהניתוחים שראינו זה בעיקר טענות על דפוס חוזר לכאורה, כן? של אינטראקציות שנראו או נתפסו כלא עולמות, עם מעריצים קטינים. זה לאורך שנים. אינטראקציות לא עולמות, הכוונה היא בעיקר לשיחות, התכתבויות. גם וגם. מדברים הרבה על צ'אטים קבוצתיים, הודעות פרטיות. ההתנהלות שם תוארה על ידי חלק מהמעורבים כמשהו שחוצה גבולות, לפעמים אפילו מניפולטיבי. ויש דוגמאות ספציפיות שהמקורות מתעכבים עליהן? מקרים בולטים? כן, בהחלט. המקרה הכי מפורסם אולי זה של אדם המקנטייר. הוא טען שהיא שלחה לו בגדים אינטימיים כשהוא היה קטין. וואו. וזה לא רק זה, יש גם תיאורים של התנהגות שהוגדרה כבעייתית על הבמה, נגיד איזה קטע שבו ילד היה צריך להוציא חטיפים מהמכנסיים שלה. מה? כן, או קטע אחר שזכה לכינוי תנוחת היוגה, שגרם למישהי קטינה שהשתתפה להרגיש כאילו חשופה, מושפלת. הבנתי. וזה מגיע גם לאינטראקציות עם קולגות או תכנים שלהן, זה גם עלה? כן, עלתה טענה שהיא שיתפה לכאורה תכנים אינטימיים של טרישה פייטס, שהייתה קולגה שלה אז, עם קטינים באותם צ'אטים. טרישה פייטס. כן, ובנוסף חלק מהמקורות מצביעים אחורה, על סרטונים ישנים יותר או התבטאויות שפורשו כגזעניות. יש את הסרטון המפורסם עם הפנים הצבועות, הבלק פייס. אוקיי. והיו גם הערות סביב הליהוק לסדרה שלה, שנתפסו כבעייתיות. אז איך היא הגיבה לכל הדברים האלה? כי זה לא משהו חדש, הטענות האלה צפות כבר כמה שנים, נכון? נכון. התגובות שלה, אפשר לומר, התפתחו עם הזמן. ב-2020, כשאדם מקנטייר יצא עם הטענות שלו, התגובה הראשונית שלה תוארה על ידי הרבה פרשנים כהתחמקות, ניסיון לסלף קצת את העובדות. כן, אני זוכר משהו כזה. אבל אז הגיע 2023, ושם הייתה נקודת מפנה די רצינית. סרטון היו כללה, רכבת הרכילות הרעילה, אי אפשר היה לפספס את זה. הניתוחים מסבירים למה הוא עורר כזאת צערה. לגמרי. כי הוא נתפס על ידי המון אנשים, וזה עולה חזק מהמקורות, לא כהתנצלות אמיתית, אלא כניסיון להסיט את האש, להציג את עצמה כקורבן. מה שנקרא גז לייטינג. בדיוק. לגרום למאשימים ולקהל לפקפק במה שהם ראו ושמו. וזה כמובן עורר ביקורת אדירה. היא מוציאה אחר כך עוד סרטון התנצלות, יותר קונבנציונלי כזה, כן. אבל גם הוא נתקל בהרבה מאוד ספקנות. והפרשה הזאת, כמו שאמרנו, היא לא רק קולין בלינגר. יש פה עוד דמויות מפתח שהניתוחים מתמקדים בהן, נכון? נכון מאוד, אדם מקנטייר למשל, שהתלונה הראשונית שלו ב-2020 נתקלה בהמון התקפות, אבל עדויות מאוחרות יותר, לפי הרבה פרשנים, דווקא חיזקו את הגרסה שלו. מעניין. ויש גם את ג'וני סילבסטרי, ששם הסיפור, לפי חלק מהמקורות, קצת יותר מורכב, והנרטיב סביבו השתנה. בדיוק. הוא התחיל כמישהו שהוצג גם כקורבן, אבל אז ניתוחים יותר מאוחרים, למשל של ערוץ יוטיוב שנקרא סוופ, התחילו להצביע על חוסר עקביות בגרסאות שלו. האשימו אותו בהסתרת מידע. ואפילו טענו לצביעות מסוימת בקשר לאינטראקציות שלו עצמו עם קטינים. אז כן, זה הוסיף עוד שכבה של מורכבות לכל העניין. וזה מגיע אפילו למעגל הכי קרוב אליה. משפחה, בן זוג לשעבר. כן, כן. המקורות מזכירים את בעלה לשעבר, ג'ושוע דיוויד אוונס. הוא דיבר על דינמיקת כוח מניפולטיבית ביחסים שלהם. וגם אח שלה,
טרנט בלינג'ר וחבר קרוב קורי דה סוטו, גם הם הושמו בדברים במעורבות או בהתנהגות בעייתית בעצמם. אז זה ממש רשת כזאת. זה נותן תחושה של רשת סבוכה, של יחסים, אינטרסים, סיפורים. ואם ננסים לזקק מכל הניתוחים האלה איזו תובנה מרכזית אולי, או איזה דפוס שחוזר מעבר למקרה הספציפי הזה, מה הניתוחים האלה מראים לנו? תראה, נראה לי שנושא אחד שעולה חזק מהחומרים, זה האופן שבו הקשר הזה, הפער החברתי, בין יוצר למעריץ, התחושת קרבה הזאת, איך היא יכולה להפוך לכלי. כלי שאולי אפשר לנצל. ואיך אחר כך הזירה הדיגיטלית הופכת למקום שבו נלחמים על הנרטיב, מי שולט בסיפור. המקורות מדגישים כמה קשה להגיע לאיזו אמת אחת ברורה בתוך כל זה. אז אם לסכם, הניתוחים האלה שסקרנו מציירים תמונה באמת מורכבת, רבת פנים, מאוד תאונה רגשית. יש פה טענות לדפוסים של התנהגות בעייתית לכאורה, לאורך זמן. כן, ודינמיקות בין אישיות שנראות מניפולטיביות, עדויות שלפעמים מתנגשות, וזה מעלה שאלות ממש מהותיות על אחריות. אחריות אישית, אחריות של הפלטפורמות. במיוחד בעידן הזה של יוצלי תוכן עם השפעה כל כך גדולה, במיוחד על קהל צעיר. בדיוק, וזה אולי משאיר אותנו עם נקודה למחשבה להמשך. מה אפשר ללמוד מהעיסוק האינטנסיבי הזה? לפעמים זה נראה כמעט אובססיבי, בחייהם של יוצרי תוכן. מה זה אומר על הקשרים שאנשים יוצרים עם דמויות כאלה, וירטואליות? ובעיקר איזה סטנדרט של התנהגות, של אחריות, צריך או ראוי לדרוש ממי שהופכים, גם אם לא התכוונו, למודל לחיקוי עבור כל כך הרבה אנשים.